אוקיי, קודם כל יש להם בעיה פה עם פטון, שבכושר מצוין גם השבוע נגד גליל היה טוב מאוד. והנה הוא גם עליופ ראשון. ופה אנחנו רואים את הפיק אנד רול הזה. רבע ראשון, רבע בלעות לחולון בחלק ההתקפי. אובר עכשיו מסירה נהדרת, רואינה עם הטעיה טובה. איזה יופי. זו טעות, מעבר לחשיב. קודם כל בוא נראה את הפעולה הזאת של אובר. פעם אחת איך רואינה גרם לניתוק הזה בפיק אנד רול. והסגנון הזה, אתה יודע. אגב, גם תחת דדס לא רצו מספיק, או לא רצו הרבה. נכון. בינתיים, שים לב מה קורה פה. 31-6, היה פעם איזה דרבי כזה. די, נו. אין דרבי, אין בחולון שתי קבוצות ואין באלעד שתי קבוצות. אני לא יודע על איזה דרבי אתה מדבר. שניות אחרונות כדי לסגור מחצית ב-20 פלוס. מי חשב על זה בכלל באלעד? מישהו צריך לזרוק? שוחמן עושה את זה, ושוחמן מדייק. הכי לא צפוי שיכול להיות. בורדיון רוצה לנצל את יתרון הגובה שלו, אבל הוא לא שחקן פוסט-אפ, אני באמת מופתע ממה שחולון עושה במשחק הזה. פטון מקבל, פטון מניח. הנה, סקיפ הפס, ואז פטון מגיע, ועד שזק מגיע, כבר קייזר קם על הספסל. גובר. עוד שלושה עכשיו של דוליטל, וגם זה הולך טוב. האיש הזה הופך להיות פקטור משמעותי מאוד. תוך כדי הסדרת הפליין. זה לא זמן עכשיו לא להיות בכושר. פטון מקבל את הכדור הזה בקלות יתרה, הוא מסיים כמו שצריך. אני חושב שזה המשחק הכי גרוע של חולון שראיתי העונה.